שאני אהבתי עליו, סיפור על שיימינג שעושים לילד בבית הספר. שזה רגע מאוד קריטי בחיים שלנו. והשיר, שמעתי אותו שוב ושוב, ראיתי איזה נערה שנראתה לי דומה להיא מגמביט. אתם מכירים את זה? זאת שאלתם. קצת וינונה ריידר משהו כזה. ואז העברתי את זה הלאה, ובאיזו שיחה של אנשים אמרתי, ראיתי שמרו את זה, והם שמרו את זה, ואחרי חודשיים שלושה הבאר לי שהכתימו אותה בחברת התקליט. קוראים לה אתרה. איפה המיקרופון של אתרה? אם את מסתדרת, אני יכול להתחיל את השיר ולהגיד את המילים שלו? בוודאי, אבל אני יכולה לפני זה לספר לכם סיפור אמיתי. כשאני הייתי ילדה בת 9, קרה לי רגע מכונן בחיים. זה קורה? מדי פעם יש רגעים כאלה שהם כמו קסם. וכשהייתי בת 9, שמעתי לראשונה שיר שנקרא ירח, ואני בתור ילדה שדיברה הרבה על הירח, כי לא היה נעים לי לדבר, הבנתי ש... זה היה כמו הערה. אני ידעתי שמאותו רגע אני רוצה לכתוב שירים ושיהיו טובים לפחות כמו ירח של שלמה ארצי. לפני שנתיים ישבתי בחדר וכתבתי את ילד מדריה, הוא ממש יצא ממני, והעליתי אותו ככה כמו שהוא לטיקטוק, והסרטון הגיע לשלמה ארצי. והוא אמר לחברת התקליטים שאני חתומה בה היום, ל-NMC, אותה. אז תודה רבה לך שהתחלת את זה. היה איתי ילד אחד ביסודי שאני זוכר אותו יותר טוב מכולם. לא בגלל שהוא היה הכי יפה, ולא בגלל שהוא היה הכי חכם. חולצות קצרות, בקיץ מעילים ומקריות, מה יש לך? למה לעצבן? למה לעשות סתם? את המשקפיים שלו הדביק עם סלוטי פחרי ששברו לו אותם בהפסקה, והקלמר שלו תמיד נשאר ריק מאז שהתרוקן אל האסלה. וכמה שצחקו עליו, הוא צחק איתם, תראו את הדביל הזה, איזה מטומטם. בגלל שאף אחד לא הסכים לשבת לידו, לא רצו לראות אותו, אז המורה אמרה נשיב אותו עם הילדה המוזרה הזאת שלא רוצים אותה, הזאת שלא רואים אותה, הזאת שאף אחד לא משחק איתה. ורק כשהם הולכים, עומר נעמד, מנהל את הבגדים,
מרכיב את משקפה, והדמעות זורמות עליו מעצב ובושה. דניאל הוא קצת רטוב, אז הוא פותח מטריה, והוא לוחש לאלוהים, אם אתה קיים, תעשה לי איזה נס ותיקח אותי מכאן. ואולי שמעו אותו, את ילד מטריה, כי יום למחרת הוא לא הופיע בכיתה. החיים לא קיבלו אותי ככה. איזה יופי. תודה רבה. למה יש לך עוד שיר?